תרף אלינו כאן באולפן שגריר ארצות הברית בישראל, דן שפירו. שערב טוב. ערב טוב. אני מניחה שאתה שותף לשיחות שמתנהלות בין ראש הממשלה נתניהו למזכיר המדינה האמריקני ג'ון קרי בכלל ובשעות האחרונות בפרט. יש איזשהו שינוי בתפיסה, בהבנה, בהכרה של הממשל האמריקני בעקבות מה שקרה היום? בעקבות ההפרה של הפסקת האש? מה שמזכיר המדינה קרי סיפר לראש הממשלה ומה שאנחנו אומרים גם בפומבי הוא שארצות הברית מגנה בחריפות את הפיגוע המזעזע הזה שבו נהרגו שני חיילים ונחטף חייל אחד. זאת הפרה בלתי נסבלת של ההבטחות שקיבלו רק אתמול ארצות הברית והאום. וחמאס, שיש לו את השליטה הביטחונית ברצועת עזה, אנחנו דורשים שהחמאס ישחרר את החייל החטוף הזה מיד וללא תנאים, וקוראים לכל מי שיש לו השפעה לגבי החמאס גם לחזק את הדרישה הזאת. והיה והקבינט הביטחוני שמכונס עכשיו יחליט שהוא מעוניין להרחיב את הפעולה, ואולי אפילו להרחיב אותה לפעולה עד כדי פגיעה בשלטון חמאס, מבחינת ארצות הברית תהיה לישראל את המרחב הזה? קודם כל, אנחנו תמיד, תמיד תומכים בזכותה של ישראל להגן על עצמה, ואחרי הפרה מזעזעת כזאת, בטח שיש צורך לפעול כדי להציל את החייל החטוף. עכשיו, אחרי כל כך הרבה אובדן חיים, גם של חיילים, גם של אזרחים, גם בישראל, גם בעזה, זה תהיה טרגדיה. אם החטיפה הזאת, אם הפיגוע הזה, יגרום לעוד סבל ולעוד אובדן חיים, בשני הצדדים. אז אנחנו נמשיך לעבוד, קודם כל לתמוך בזכותה של ישראל להגן על עצמה, וגם לעבוד עם ישראל ועם הרשות הפלסטינית וגם עם שותפים אחרים באזור כדי להביא סיום לפיגועי רקטות, לפיגועי מנהרות, ולתמוך בזכותה של ישראל לטפל במנהרות בעזה. זאת הייתה אחד מהתנאים של הפסקת האש ההומניטרית של 72 שעות שלא תפס. ולקרוא על חמאס וכל ארגוני הטרור האחרים ברצועת עזה להביא סיום גם לפיגועים וגם לסבל של האוכלוסייה שלהם. אני יכול לשאול אותך, שדר שפירו, הרי אנחנו רואים פה שוב ושוב ניסיונות של הממשל האמריקני ובשיתוף פעולה עם ישראל יותר, פחות, על בסך הכל נניח ב-72 שעות האלה להגיע להסדר הפסקת אש מול חמאס. התחושה היא שחמאס, אולי בגלל המבנה הפנימי שלו, אולי כי הוא לא רוצה, אי אפשר להגיע איתו להפסקת אש. יש לכם איזשהו נתיב אחר? זאת אומרת, חד צדדית או דרך אחרת, נתיב יציאה אחר? אני לא יכול לדבר בשם חמאס. אנחנו לא מתייחסים עם ארגוני טרור כמו חמאס, וברור שיש להם תפיסה אחרת לגמרי. יש מדינות באזור שיש להם השפעה על חמאס, ואנחנו מנסים דרך המצרים, דרך הקטרים, דרך הטורקים ואחרים להשפיע על ההחלטות של חמאס כדי שהם יפסיקו את התקפות הרקטות והמנהרות ולהגיע להסדרה ולהפסקת אש שכן תתפוס. התחושה היא שמתחילת האירוע הזה יש בעיית תקשורת בין ההנהגה הישראלית לבין הבית הלבן. איך בבית הלבן רואים בעצם את המערכה הזו כמלחמה שצריכה להביא לשינוי יסודי של היחסים בין ישראל לעזה, או כמערכה טקטית שבאמת תסיר את איום המנהרות? לא, בדיוק איך שאני הסברתי, שעכשיו ישראל עומדת בפני איומים של רקטות על אוכלוסייה אזרחית שלה. ישראל מטפלת באיום בלתי נסבל של מחבלים שיחדרו דרך מנהרות ולפגוע ביישובים אזרחיים. מצב כזה זה בלתי נסבל, ואנחנו תומכים בזכותה של ישראל להגן על עצמה ולטפל בו.
בו זמנית, אם יש אפשרות להגיע להסדרה שיביא סיום גם לפיגועים האלו, גם להתקפות האלו, גם לסבל של האוכלוסייה האזרחית בעזה, ויש המון המון אזרחים פצועים שנהרגו בעזה, זה אני חושב באינטרסים של כולנו. השגריר שפירו, התפקיד של קטר בסיפור הוא חיובי, יש הרבה מאוד ביקורת על מערכת היחסים האמריקאית מול קטר, שפתחה את כל הסיפור וחיבלה ביוזמה המצרית מלכתחילה. האם אתה יכול להגיד שקטר משחקת במשבר הזה תפקיד חיובי? אני יכול להגיד שלקטר יש השפעה על חמאס. אבל אני לא יכול להבטיח שכל ההחלטה שקטר תקבל, אנחנו נסכים איתה. אני לא יכול להבטיח שכל פעם שקטר משתדלת להשפיע על החמאס, שחמאס יקבל את זה. אבל זאת ההשפעה שאנחנו צריכים קודם כל להכיר בה, ואז להשתמש בה כדי לקדם את האינטרסים המשותפים שלנו. אני רוצה עוד התייחסות שלך לגבי הלחץ שמופעל כלפי ישראל בכל המבצעים והלחימות הקודמות, וכמובן שגם במקרה הזה. אנחנו היינו, לא נאמר עדים, אבל שמענו שהנשיא אובמה שוחח עם ראש הממשלה נתניהו, הוא ביקש ממנו לעצור את מה שהוא עושה עכשיו, להפסיק את הפגיעה לפחות בבלתי מעורבים הפלסטינים. אחר כך אנחנו שומעים התבטאויות מאוד חד משמעיות של ג'ון קרי כלפי ראש הממשלה נתניהו בהתנהלות המדינית שלו סביב העניין הזה. ואני תוהה אם היום, אחרי ששמענו גם את ההודעה הרשמית שיצאה מהבית הלבן, מבינים בארצות הברית, מבינים האמריקנים עם מה מתמודדת ישראל. ישראל שעשתה, לפחות על פי, אתה יודע, ההיסטוריה בעולם כולו, כל מה שהיא יכולה כדי למנוע פגיעה בבלתי מעורבים, הקישה על דלתות, שלחה פליירים, יותר מזה אי אפשר עוד לעשות כדי לא לפגוע באנשים האלה. האם היום ארצות הברית מבינה עם מה ישראל באמת מתמודדת? כן. אין לנו שום אשליה לגבי החמאס, שהוא ארגון טרור, שמנסה לפגוע באזרחים, ילדים, נשים, שלא מקבלת הפסקות אש. עכשיו שאופרת, מאפרת הפסקת אש הומניטרית של 72 שעות, אין לנו שום אשליה כזאת, ולכן יש תמיכה מלאה של ארצות הברית בזכותה של ישראל, ויכולתה של ישראל להגן על עצמה. גם עם כיפת ברזל, אבל לפעמים עם פעולות ומבצעים אחרים, אפילו מבצעים בקרקע. אנחנו גם מעודדים את ישראל למנוע כמה עד כמה שאפשר את הפגיעה באוכלוסייה האזרחית. אני חושב שזאת גם מטרה של ישראל, ולהגיע כמה שיותר מהר להסדרה שקודם כל תמנע בהתקפות רקטות ומנהרות, ואז להגיע לשקט באינטרסים של כולם. האם במהלך הפעולה הזו ישראל פנתה לארצות הברית באיזושהי בקשה לקבל נשק, תחמושת? כל העניינים האלו הם ביחסים בין הצבאות שלנו. כל בקשה שמתקבלת לדעתי הולכת, ואני חושב שהסיפור של כיפת ברזל, כשעכשיו הקונגרס מנסה לתת אפילו יותר מימון עם התמיכה של הממשל, זהו סיפור המשמעותי ביותר על התמיכה של ישראל, של ארצות הברית בהגנה על ישראל. מר דן שפירו, שגריר ארצות הברית בישראל, תודה רבה שהגעת על פנינו הערב. תודה. אנחנו רוצים לשמוע עדכון ממה שקורה.